בוקר טוב, יום ראשון, מסכת סוטה, דף ל"ב, פרק חדש. אלו נאמרים בכל לשון, פרשת סוטה, וידוי מעשר, קריאת שמע ותפילה, וברכת המזון, שבועת העדות, ואלו נאמרים בלשון הקודש. קודם כל צריך לשים לב שיש כאן לכאורה הוכחה לדינים שהם דינים דאורייתא, כי הרי לכאורה אלו נאמרים בכל לשון, זה לא הלכות של דרבנן, הלכות דאורייתא, והנה, אתה רואה שגם תפילה מופיעה שהמשמע שזה דין דאורייתא להתפלל. כל פנים אומרת המשנה, אלו נאמרים בכל לשון, כלומר לא אכפת לנו דווקא משפה העברית, אבל אכפת לנו האם אכפת לנו שהוא יבין גם את מה שהוא אומר. תוספות אומר, אלו נאמרים בלשונם, הוא פירוש כל אדם בלשונו שהוא שומע. לפוק למדי שאינו אומר בלשון פרסי, אם אינו שומעו. אבל בכל לשון משמע, בין שומע, בין שאינו שומע. כלומר, אומר, יש לכאורה כאן שתי גישות. האם הוא צריך באמת לדעת את השפה שבה מדברים, או שאין צורך? האם בכל לשון הכוונה, בכל לשון שהוא מבין, או בכל לשון, זה בכל לשון, כפשוטו. אז תוספות נקט בעמדה אחת, שבשפות אחרות צריך להבין, ולכן צריך לומר את המילה בלשונם. תוספות שואל עוד שאלה, למה המשנה לא הזכירה הלל וקידוש ברכת המצוות, ברכת פירות? בגלל ששם יש חילוקי דינים. בגלל שמה שכתוב אצלנו במשנה צריך לומר דווקא בדבר שבלשון שמבינה, שמבין אותה. אז לכן יש כאן איזושהי הדגשה מיוחדת, אבל יש דברים שלא צריך אפילו להגיד בלשון שמבינים אותה. כן. אבל חלק מהאחרונים לא הסכימו לקבל את ההבחנה הזאת. לדעתם גם הלל וקידוש, דברים כאלה צריך לומר רק שהוא מבין את הלשון. אולי יש סיבות נקודתיות למה הם באמת הם לא הוזכרו. זה מעניין שהרמב"ם הלכות ברכות כותב ככה, וכל הברכות כולם נאמרים בכל לשון, והוא שאומר כן שניתנו חכמים. כלומר משמע שאפשר להגיד אותם, רק שצריך להיות בנוסח הנכון. אגב, האם לאור מה שאנחנו אומרים עכשיו, האם בשפה העברית אפשר יהיה להגיד קידוש, או אפשר יהיה להגיד משהו גם באופן שאתה לא מבין? בדבר הזה מסתבר שישנה מחלוקת ראשונית. רש"י אומר שכששומע בלשון הקודש יוצא גם כשלא מבין, ולכאורה זה יש ראיה מפורשת במשנה, לועז ששמע אשורית יצא. ומשמע שבלשון הקודש גם בלי. אבל רבנו יונה סובר שגם בלשון הקודש הוא לא מבין, הוא לא יוצא ידי חובה כשהוא לא מבין. ודווקא במגילה יוצא גם כשלא מבין, בגלל העניין של פרסום הנס. כן. כן, אז רבנו יונה אומר שגם לשון הקודש לא יוצא, ובמגילה זה הלכה מיוחדת בגלל הפרסום הניסה. אוקיי, אמנם בלבוש כותב שכל המחלוקת היא דווקא אם אדם יוצא על ידי שמיעה, אבל אם האדם קורא את המגילה בעצמו, אפילו שהוא לא מבין לשון הקודש, יוצא ידי חובה, וכך גם פסק המשנה ברורה. אוקיי. המשנה אומרת שצריך גם לקרוא קריאת שמע, גם זה אפשר לצאת ידי חובה. לכאורה, בקריאת שמע, גם אם אדם אומר בלשון שיוצא בה ידי חובה, נניח בלשון הקודש, והוא לא מבין, הוא יוצא ידי חובה. השאלה היא, איך באמת הוא יוצא ידי חובה, גם של המשנה, גם של המשפט הראשון, ששם הוא צריך ודאי כוונה מיוחדת. אז יש לזה כל מיני שיטות באחרונים.
יש כאלה אומרים, לא, אין כזה דבר. כולם יודעים את מה שקורה בפסוק הראשון, ולכן זה נושא שאפשר להכיר. אבל יש כאלה שאמרו שבאמת, שהכוונה היא שמה שאנחנו אומרים שבדיעבד זה מועיל, זה לא בדיעבד בלי ברכות, בלי חמץ, אני יודע מה, בלי כל מיני הלכות שם שצריכים להקפיד עליהן. אבל כל הכוונה היא שהוא יקבל על עצמו עול מלכות שמיים. וממילא, גם אם הוא לא יודע לכוון בפסוק עצמו, אבל לכוון לצאת ידי חובה כללית, זה ודאי הוא יכול. שלום שלום.